זהו עמוד האש. השמיים רועדים מעל עזה בשעות היום, בלילה היא מוקפת בחגורות אש. תושבים ברצועה אומרים, אלו הפצצות שלא ראינו בעבר. רק בסרטים ראינו מראות כאלה, הם מספרים לנו. ומוסיפים, הבתים קורסים עוד לפני שפגעו בהם הפצצות. דובר ממשל החמאס בעצמו אמר היום, ישראל החליטה להחזיר אותנו 50 שנה לאחור. חיל האוויר הוריד מזמן את הכפפות, והוא פוגע כעת בכל מטרות הטרור ברחבי הרצועה, בבניינים, בבתים, במגדלי הפאר, ברחובות ובמקומות המסתור. חיל האוויר מאתר אותם בסיוע המודיעין, וקוטש לאט לאט את היכולות השלטוניות של חמאס. אפילו באזורים הצפופים ביותר, בקרב הפליטים החדשים, מצליח צה"ל לפגוע ביעדי הטרור. את העשן שעולה מעזה ראו אתמול גם בגוש דן. עוצמת ההפצצות נשמעה אפילו בחבל לכיש. אזרחי ישראל בדרום הארץ סיפרו שלא הצליחו להירדם במשך כל הלילה. ככה זה נראה מהקרקע. והנה תיעוד נוסף. هذه غارات عنيفة في محيط مستشفى شهداء الأقصى. אבל בלילה נדלקת עזה מחגורות האש, מונח חדש בפי העיתונאים של אל-ג'זירה. وهذا الحريق الضخم في هذه المنطقة ويبدو أنه أحد الأحزمة النارية. חגורות האש הוא שמם של תקיפות חיל האוויר שמרכזות כוח אש עצום שמדליק את כל מה שמתחת. הנה התוצאות. بالفعل كما قلت زين هو حزام ناري جديد استهدف عدة مناطق في قطاع غزة خجورات إيش كايلو نيرو بعزة بمخنة يرموك بشخونة زيتون بشخونة ريمالا يوكراتيت بكرامة بتلزا عطار ועוד وهذا الحزام الناري على منطقة تل الهوى جنوب مدينة غزة بعزة مبينين شها عشان هم يتامر معال هاير وبسخة كل عمود إيش لفني المخنة רגע לפני הפעולה הקרקעית הקרובה. גם הבוקר התעוררה עזה, שלא הצליחה לישון, לקולות הפיצוץ האדירים שהרעישו את הבתים. בינתיים מנסים האיראנים להציל את תושבי עזה, ושר החוץ שלהם יצא לניו יורק כדי להביא להפסקת אש. אבל צה"ל ממשיך להלום במדינת דאעש. בהדרגה משנה הרצועה את פניה, ולא תוסיף להיות כפי שהייתה עד לשביעי באוקטובר.